המושב השני בהתכנסות שלנו סביב גנטיקה ואינפורמציה. לפני כמה שנים יצא לי להשתתף באיזשהו כנס באוניברסיטה העברית. דיבר שם פרופסור אבינועם רכס. פרופסור רכס הוא עצמו רופא, והוא גם יושב ראש ועדת האתיקה של ההסתדרות הרפואית בישראל. והנושא המרכזי של ההרצאה שלו הייתה כלילת שפע המידע הרפואי שיש בימינו. הוא סיפר שהוא שלח את אחת המטופלות שלו לבדיקה, היא חזרה אליו לאחר כמה ימים עם הנתונים, והיא מגישה לו את הדפים ואומרת לו, פרופסור, זה נכון שיש לי זה וזה וזה וזה? זאת אומרת, לשנייה, אני עוד לא קראתי את הנתונים, חכי, אני אקרא ואני אחשוב. הוא מתחיל לעיין בדפים, ואז הוא אומר לה, ומי אמר לך שזה מה שיש לך? זאת אומרת, תראה, לקחתי את הנתונים שקיבלתי מהמעבדה, שמתי אותה בגוגל, הגעתי לתוצאה באיזשהו פורום, הסתבר שבפורום כבר היה מישהו שהיה לו תוצאות די דומות, והתחלנו לדבר, ונראה לי שיש לי את זה ואת זה ואת זה. זה בית אחד של האינפורמציה שמקיפה את כולנו. אנחנו היום הולכים לדבר לא בהיבט של האינפורמציה מבחוץ, אלא האינפורמציה שקיימת היום בתוך העולם הביולוגי, שככל שחולף הזמן במעין סדרה הנדסית אנחנו מגלים על עצמנו יותר ויותר מידע. אני רוצה גם לנצל את ההזדמנות הזאת ובאמת להודות לאחד המנועים הגדולים שיש פה בכל התוכנית הזאת של ניצוצות, וזה הדובר הבא שלנו, שאני לא יודע כמה אנשים מהמשתתפים כאן יודעים על השעות, הימים, העצבים שהוא משקיע סביב כל הפרויקט הזה של ניצוצות, והוא ראוי לכל מילה של הוקרה והערכה. ואני מזמין את דוקטור רולי בלפר, מרכז סמינר ניצוצות שחר, לדבר על ביולוגיה רוויית אינפורמציה. אז קודם כל תודה רבה. תודה רבה לכולם, וכמה עצבים שאני משקיע בכנסים האלה זה רק מנסה להדביק את העצבים שצוריאל מנסה כדי להתמודד עם הצרות שאנחנו עושים לו, כדי שהפרויקטים האלה ירוצו. אנחנו חוגגים היום, למי שעדיין לא התאפס על מה קורה כאן, אנחנו חוגגים היום שבעצם שני דברים די גדולים. את סוף השנה, הסוף הגדול יהיה שבוע הבא, את סוף השנה של כנסי ניצוצות של תשע"ג, ואת סוף השנה הראשונה של, בשביל ניצוצות, זה השנה השלישית, הפורום של בימת הנשיא לחידושים בחזית המחקר, תורני ומדעי. השנה הרביעית? אם סופרים סוף תפשין סמכתת, אז אפילו חמישית. והשנה התחלנו פרויקט חדש, של הרחבת המחקר לחוקרים צעירים שמגיעים מתוכניות לימודים לתואר שלישי מאוניברסיטאות בכל הארץ, שזה בר אילן ואוניברסיטה העברית בסוף. היו כמה אנשים מוויצמן שאמרו שהם רוצים לבוא ולא באו, היה מתל אביב, אבל נשארנו עם הטובים, אתם ראיתם. אפילו לא ראיתם את כולם. ובאמת מה שאתם ראיתם בשעה הקודמת זה היה מבחינתנו לגמרי hands down הדור הבא של מחקר של תורה ומדע. ולכן קודם כל אני רוצה להודות להם, הם הפרו אותנו מעבר לכל שיעור. קשה היה לי להאמין שלהוסיף עוד עומס השנה על הכנסים יגרום לדברים דווקא להיות יותר פורח, אבל זה בדיוק מה שקרה. ועכשיו אנחנו נעבור לנושא של הכנס האחרון שנוגע בנושא שעסקנו בו השנה במסגרת הסמינר, שזה נושא של אינפורמציה. אנחנו עסקנו בו בהקשר אחר, והיום אנחנו נדבר על ההווה והעתיד של ביולוגיה, ואני רוצה לדבר על ההווה והעתיד של ביולוגיה מנקודת מבט של אינפורמציה. אז כמו שצוריאל אמר, אני מתחיל את השעון שלי עכשיו, אני מצטער. כמו שצוריאל אמר,
אנחנו חיים בעידן המידע. ולכאורה הקשר בין עידן המידע של האישה שיכולה ללכת לפורום ולגלות דיאגנוזה על עצמה, והעידן של מידע בתוך הגוף שלנו, ומידע, אני לא יודע, לגבי מערכת השמש, ומידע לגבי פיזיקה וכימיה, אלה דברים שונים. זה מידע על העולם, וזה העולם עצמו. זה, האינפורמציה, המידע משמש אותי כדי להסתכל על העולם. זה הכל נכון, זה הכל טוב ויפה. אבל קורה כאן משהו שאנחנו נפגוש אותו בצורה מובהקת ביותר כשאנחנו נשמע את הרב שבתאי רפפורט, אבל קורה כאן משהו מאוד מאוד מעניין, ואני אנסה לתת הקדמה שתאפשר לנו להאריך יותר את החידושים שאנחנו נשמע בשתי הרצאות הבאות, ולכן אני רק הולך לתת הקדמה מבואית. אז אנחנו מדברים על מה אני מתכוון כשאני אומר ביולוגיה רוויית אינפורמציה, מה הופך אותה לרווי באינפורמציה. יש היום חוקרים בכירים בתחום שיכולים להתבטא במשפטים כמו Information is a key concept in understanding living matter. Or nothing in biology makes sense except in the light of information. יש הצעות יותר קיצוניות מזה. אפשר לגלות את זה, זה מעין הרחבה של משהו שכבר קיים לנו בדברים כמו בפיזיקה, שבו עברנו כבר מהמטאפורה המובילה בעבר, שהמטאפורה המובילה הייתה נגיד משהו מכני כמו השעון, העולם כשעון, עברנו להעולם כמחשב. יש אנשים שלוקחים את זה יותר רחוק. העולם ממש מחשב. אבל בביולוגיה, הרעיון שביולוגיה היא תהליך של עיבוד ותשדורת של אינפורמציה, זה דבר מאוד משמעותי. עכשיו, הדבר הראשון שחושבים עליו כשמדברים על מידע בביולוגיה ובצדק, זה ה-DNA, זאת אומרת גנטיקה. אז ב-1953, כשיש לנו את הגילוי של החומר הזה, ולמרך עשרות שנים אחרי זה, וגם איך שכשאני הייתי קטן, לימדו אותנו מה היה הדבר הגדול שנמצא, אז מצאו את החומר הנכון. היה, אז התחילו להבין שמדובר כאן גם בחומר שיש בו מידע. אבל בהתחלה, חשבו על זה במונחים עדיין קלאסיים, שביולוגיה כחומר, ביולוגיה כעוסקת באיך החומר נהיה מדומם לחי וכן הלאה, זה הסוד הגדול. אבל היום כשמדברים על DNA, זה ברור מאליו, זה נקודת המוצא, שמדובר כאן על קוד. ועל מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על קוד? אנחנו מדברים על איזשהו רצף של מידע שיכול להיות מקודד על החומר הזה, כן? על דיאקסי, כאילו על חומצה מסוג מסוים. זה יכול להיות מקודד על סיליקון, זה יכול להיות מקודד על ברזל, זה יכול להיות מקודד על עץ, זה יכול להיות כל מיני דברים. במובן מסוים, המידע חופשי מהמצע, מהמדיום שעליו יושב. עכשיו, זה אומר שגם חקר הביולוגיה לכאורה המריא ויצא לתחום שמה שאני חוקר ב-DNA יכול היה לקרות גם במקומות אחרים. במובן מסוים, זה נכון. אבל זה גם אומר שאנחנו בעידן של חלק מלדבר על ביולוגיה, בעידן של אינפורמציה, זה לדבר על החופש שלנו בלתמרן את הדברים. ועל זה אנחנו נשמע כשאנחנו נשמע את פרופסור לויקי, של אפשרויות מרחיקות לכת בתמרון של החומר. בגלל שאנחנו קצת חופשיים מלהגיד אני כבול לאיך שהחומר הזה נמצא, איך שהחומר הזה בנוי, אז היום מדברים על ביופרינטרס, והיום מדברים על אפשרות של אני אעצב את החומר כראות נפשי, וברצוני אני אחליט איך הוא יהיה בנוי ומה אני אכניס לתוכו. והדבר שכל באי עולם לא יצליחו לעשות זה להכניס בזה נשמה, אבל עד אותו רגע יש המון המון חופש במה אני יכול לעשות החומר ואיזה סוג של מידע אני יכול לשים אליו. איפה זה מתחיל? נחזור לזה עוד רגע. זה מתחיל לפני ה-DNA. זה מתחיל עם אנשים כמו וון נוימן ואולם, שהם פיזיקאים גדולים. בלוס אלמוס הם התחילו לדבר על הרעיון של איך נשמור מידע בצורה שישמר לתמיד. מין כזו חידה. מה אני צריך לעשות כדי שנגיד אני רוצה לכתוב מילה שתישאר לנצח? אני אשים את זה על ברזל, זה לא יעבוד, הוא ישחק מתישהו. אנחנו מדברים על נצח. אז החומר הקשה לא יעזור לי. אוקיי. למצוא איזה תבנית בכוכבים זה גם לא יעזור לי. בעצם הם אמרו, אנחנו צריכים למצוא משהו שישכפל את עצמו, משהו שיעתיק את עצמו משלב לשלב. והם התחילו לבנות סדרה של כללים לאיך סדרת העתקות האלה תעבוד. יש אנשים ששמעו על משחקים כאלה של משבצות, שאם יש כלל של כמה משבצות שחורות, אז בשלב הבא המשבצליה תהיה Games of Life, ששמע מי שקיבל תרגיל בתכנות בשנה א' של לתכנת את ה-Game of Life של קונווי. ואז הם התחילו לחשוב על, זה נקרא סלולרים אוטומטיים. ואז הם התחילו לחשוב על כללים של פעילות של כזה דבר, והם הגיעו למסקנה שאם הם בונים סוג מסוים של כזה תרגיל, שבשבילם היה תרגיל מחשבתי,
של העתקה שכוללת טעויות וכוללת מידע מקורי וכוללת משהו ששומר את המידע ומעתיק אותו לאיזשהו משהו בפר כזה ששומר אותו בצד ואז בונה כמה דברים שמשפיעים על המקור. הם בנו משהו שתורגם ועכשיו גם בסוף תוכנת על ידי סטודנטים למחשוב, זה הסלולר אוטומטה של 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 ון נוימן, שזה בעצם יצורים חיים. הם יצורים חיים וירטואליים, אפשר גם לבנות אותם בחיים הממשיים, אבל מה שהוא עשה יותר משמעותי מאשר רק לעשות איזשהו תהליך של מחשוב שהוא שווה ערך למכונת טיורינג, למכונת החישוב התיאורטית של תורת המחשוב, הוא בעצם בנה את המודל הבסיסי של DNA, של מה שאחרי זה למדנו על הפעילות של הקוד הגנטי שלנו ושל ה-RNA ושל ושל הבנייה של החלבונים וההשפעה החזרה. הוא בעצם מלחשוב על איך מידע יכול לשמר את עצמו בתקשורת ובעיבוד של עצמו, כן? גם במסירת האינפורמציה וגם בעיבוד שלה. כניסוי מחשבתי, הוא הגיע, ון נוימן ואולם הגיעו לרעיון של, הרעיון הבסיסי שבסופו של דבר התברר כבסיס של כל הגנטיקה המודרנית. אז זה ממידע לגנטיקה בתור רעיון מופשט, בלי המיצוע של הניסוי והלנסות להבין איך DNA עובד, זה בתור ניסוי מחשבה. אבל כמובן, זה לפני יותר מ-60 שנה. אנחנו נמצאים בעידן של תקשורת ושל מחשוב, של טיורינג ושל שאנון, שממציאים לנו את התיאוריה ואת הבסיסית של איך מחשבים עם מידע ומה זה מידע. אנחנו לא ניכנס כאן לעומק עדיין מה זה מידע, רק אם יהיה זמן בסוף. ואנחנו מגיעים למצב שבו כשאנחנו מסתכלים, למשל, אנחנו לא נסביר את כל העקרונות שעומדים מאחורי זה, אבל רק נגיד שכשאני מתייחס אל ה-DNA כאל אוסף של אותיות, או אל אוסף של קוד, הדבר שאני פוגש, רמת המורכבות שאני פוגש, הבעיה שאנחנו נתקלים בה, והאתגר שעומד בפני המחקר הוא כזה. זה לא מספיק לראות מה כתוב. זה מה שקרה בשנת 2000 עם הפרויקט הגנום האנושי, שאז לקח הרבה זמן והיום אפשר לרצף גנים של כל אחד מאיתנו, רק שולחים לגוגל, כן, $350 ומקבלים. הקידוד של כל המידע הוא לא מספיק, כי אתה מקבל שפה זרה, שאפשר לקרוא אותה, לא רק שאפשר לקרוא אותה אחרת, קדימה ואחורה, אפשר לקרוא כל רצף שלה בשש דרכים שונות. אז מדובר כאן בעצם בקושי חישובי, שהדרך הנכונה להבין את הבעייתיות שלו, זה לתרגם את זה לבעיה, במונחים של מדעי המחשב, שזה למשל הטור השני, ולתרגם את זה למונחים של בעיה מסוגים שונים של תורת שפות פורמלית ובעיית מחשוב. האם זה מדובר כאן בבעיה שהקושי החישובי שלה הוא קושי חישובי שהוא מעבר ליכולת התיאורטית שלנו לפצח אותו עד הסוף, או שזה נמצא בתחום שלנו? כשמתרגמים את האתגר של ההבנה שהבסיס של הביולוגיה יושב על אותיות, יושב על קידוד, על שפה כזו, אז מבינים שבאמת הביולוגיה מבוססת ביסודה על בעיה של איך אני יכול לפצח שפה. אבל איך אני יכול לפצח שפה כאן? אני עד עכשיו דילגתי מסביב לזה ועכשיו אני אנסה להגיד את הדבר עצמו. אני יודע שה-DNA מורכב מאוסף של אותיות. ואני יודע למשל למדוד מידע, מה שלמדתי משאנון, למדוד מידע במונחים של דברים כאלה כבדים, הם גיגבייטים, קילובייטים, בייטים. וזה חישוב סטטיסטי של המידע, של עד כמה אני יכול להבין אותו, עד כמה אני יכול להשתמש בו, עד כמה כל מידע שאני נפגש בו מפתיע אותי. זה המשך של תורה סטטיסטית. הדבר ששאנון עשה וטורינג, שהלהיב את החברים שלהם וניסו להמשיך אותו הלאה, וזה בעצם המשך של העיונים המוקדמים יותר בדבר הזה, בסוף המאה ה-19 בתרמודינמיקה, זה היה איך אני עובר מתיאור כזה, מתיאור סטטיסטי, מתיאור שאומר, יש לי כאן אוסף של אותיות, ואני עכשיו בגלל זה יכול להגיד שכזה דף נייר עם כך וכך אותיות, הוא כך וכך קילובייטים, איך אני יכול להשוות בין זה לבין המובנות? זאת אומרת, איך אני עובר מאינפורמציה ברובד הראשוני הזה לסדר, למשמעות? וזו שאלת המפתח בביולוגיה. כי בביולוגיה זה לא מידע שלא עושה כלום.
זה מידע שפועל, פועל החוצה, פועל חזרה על עצמו, פועל על העולם, וזה במעגלים הולכים ובגדלים שונים, עם היזון חוזר, במורכבות שהיא רק הולכת ומסתבכת כשחושבים עליה. תחשבו גם על האורחים השונים של ה-DNA שיש לנו בבעלי חיים שונים. 10 בחזקת 6 בשביל יצורים קטנים יותר, 10 בחזקת 9 base pairs בשביל בעלי חיים שאנחנו מתייחסים אליהם עדיין כמורכבים יותר. לפעמים יש הפתעות, מוצאים בעל חיים שחושבים שהוא בסיסי ואז פתאום רואים שהוא נורא נורא מורכב. והמערכים של הפעילות שלהם הם מערכים הרבה יותר מורכבים מאשר רק יש כאן סיפור והנה אנחנו, ויש כאן טקסט ואנחנו הסיפור של הטקסט הזה, כי הסיפור הזה שה-DNA עושה, RNA עושה איזה משהו שליח שמייצר חלבונים, הוא הרבה יותר מורכב מזה. RNA גם עושה חלבונים, גם משפיע על ה-DNA, וגם עושה RNA, וכל זה קורה במין מעגלי חיזוק והשמדה עצמיים שמביאים לכל המורכבויות שראינו מקודם. יש גם את הנושא, כשחושבים על ביולוגיה ואינפורמציה, יש את הנושא של קיפול חלבונים, וזה הרבה יותר חזק בתחום של מחשוב. של גם אם אני יודע את הנוסחה של איזושהי מולקולה מאוד חשובה שהגוף מייצר, למעלה זה מולקולת ההמוגלובין האנושי, זה עדיין לא נותן לי שום דבר בשביל לדעת איך היא מקופלת, והקיפול שלה זה הפעילות שלה. וקיפול זה בעיה שהיום זה, אפשר להגיד, הגביע הקדוש של ביו-אינפורמטיקה, קיפול חלבונים. אמרתי מקודם שכל מקטע של DNA ניתן לשמש כקוד עבור יותר מרצף אחד. עכשיו, המידע שאנחנו שומרים, אם רק מסתכלים על העומס של האינפורמציה, ונסיים עם זה, אם רק נסתכל על העומס של האינפורמציה, לא יעזור לבחורה לבדוק באינטרנט ולבדוק האם ה-DNA שלה מקודד, בגלל שעד שהיא תספיק לבדוק את זה, כבר יהיה יותר מדי אינפורמציה בשביל להתמודד. הגידול הוא יותר מאקספוננציאלי פה, של כמות המידע שנצברת לגבי גנום בכלל, לגבי גנטיקה, לגבי הפעילות. והיום זה כמובן, כמו שאמרתי, לא רק גנטיקה, אלא מה הגנים עושים. לסיכומו של דבר, אני מנסה להגיד כזה דבר. בניגוד לפעם, ביולוגיה כבר לא עוסקת רק בחומר. אני לא יכול להגיד שהיא הפסיקה לעסוק בחומר. אנחנו נשמע על תאים פלוריפוטנטיים ועל מה הם יכולים לעשות בשביל שיבוט אנושי, וזה חשוב מאוד. אבל במובן מסוים, ביולוגיה כבר עוסקת בפוטנציאל של החומר לחרוג מאיפה שהוא נמצא, להיות משהו אחר. והגבול בין מה שטבעי, בין מה שטבוע בחומר כרגע, בין הסיפור שכתוב בנו כיום, לבין מה שיכול להיות כתוב בו, לבין מה שאנחנו יכולים לעשות גם לחומר וגם למה שכתוב עליו, הגבול הזה הוא כרגע פתוח. אנחנו נמצאים בפתח של עידן שמי ישורנו, ואנחנו נשמע על זה גם מפרופסור לויגר, גם מהרב שבתאי רפפורט. תודה רבה.